יש סיפור ידוע על אסמה. אסמה, ספר מאירת עיניים. יש לו ספר מאירת עיניים על שולחן ערוך, חושן משפט. יש לו ספר דרישה, פרישה, אסמה, מלא ספרים. גאון גדול מאוד. והנה, היה לו דין ודברים עם איש פשוט אחד. היה לו דין ודברים. ואז הם החליטו שהולכים מדין תורה. אז אמר האיש הפשוט לאסמה, אתה רב גדול ומפורסם. מה הסיכוי שלי בדין תורה מולך? אנחנו נגיע, רואים אותך, הדיין יקום, משתחווה לך אפיים ארצה, וכל מה שתגיד, הוא יגיד לך קדוש, קדוש, קדוש. איזה סיכוי יש לי שהדיין, כשאני עומד מולך, שהדיין יהיה אובייקטיבי? אז הוא אמר לו, אתה צודק. אז בואו נעשה דבר כזה. נלך, יש באיזה עיירה, אני מכיר, שמעתי על דיין אחד, שהוא גאון גדול בתורה, והוא ישר מאוד, והוא דיין מצוין, יש לו בדין מצוין. אף אחד שם לא מכיר אותי. בדורות ההם של אסמה, זה לפני 350-400 שנה, לא היה תמונות. לא מכיר אותי. לא אגיד לו שום, אפילו את שם המשפחה שלי אני לא אגיד לו. שום דבר. ונשב, נלך אליו, הוא לא מכיר אותי, ונראה מה הוא יגיד. אמר לו האיש השני, בסדר. הלכו לשם, והסמה טען את הטענות שלו, והאיש הזה טען את הטענות שלו. עכשיו, כשהסמה טען את הטענות שלו, מותר לו לפי ההלכה להציג את העמדה שלו ולהציג ראיות הלכתיות. אז הוא אמר, יש שולחן ערוך במקום פלוני, יש גמרא במקום פלוני, יש רן, יש פה, יש שם, כי להביא ראיות, ראיות, ראיות שהוא צודק. האיש השני מסכן עמד, הוא לא מבין בכלל מה הרב מדבר, ואז הוא עמד וטען את הטענות שלו, הדיינים שאלו אותו שאלות, לברר רק את העובדות, הוא לא הביא שום ראיה הלכתית, שום דבר, אסמה, הביא שורה של ראיות. טוב, הדיינים שמעו אותם, אמרו להם, תבואו עוד יום יומיים, אנחנו ניתן לכם תשובה. אחרי כמה ימים הם חוזרים, דיינים אומרים להם, אומרים לאסמה, אתה חייב. האיש הזה צודק. אסמה נהיה אדום. התבייש מאוד מאוד. אני מול האיש הפשוט, אני השם? אבל מה? דין תורה זה דין תורה. בלי שום חוכמות. במקום הוא הוציא את הכסף ושילם לאיש הזה. כל מה שהיה צריך לשלם, במקום הוא שילם. כשקיבלו עליהם את הדין, לקבל את הדין. אבל מה? בלב שלו היה לו הרגשה, הדיינים האלו, מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? מה אם הבאתי ראיות? ואז הוא ניגש אל הדיין, אמר לו, תראה, ראית, קיימתי את הפסק דין, אין שום בעיה. מעניין אותי אבל לדעת, אתה, ראיתי שאתה מקשיב לי לכל מה שאמרתי. אמרתי, הבאתי ראיות. מה קרה עם כל הראיות שהבאתי? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, בהתחלה שמעתי אותך, זה היה מאוד משכנע הראיות שלך. אז התחלתי ללמוד את הנושא טוב, והנה בזמן האחרון יצא איזה ספר חשוב מאוד מאוד על חושן משפט. ספר נפלא. וראיתי שהוא מביא את הראיות שלך אחת אחרי השנייה. כל הראיות שלך, את כולם מודחה. הרן שהבאת, הוא מסביר פשט אחר ברן. הגמרא, הוא מסביר פשט אחר. כל דבר הוא מסביר אחרת. מי זה הספר הזה? אמר לו, בוא נראה לך את הספר. מוציא לו מהארון, ספר מאירת עיניים. אסמה לא היה מסוגל, כשהוא היה לו את הדין תורה, הוא לא היה מסוגל לחשוב שהוא לא צודק. קשה לאדם, אפילו אדם גדול, קשה לו לחשוב שהוא לא צודק. והוא הביא ראיות שהם כולם נגד עצמו. ומזל שהדיין ההוא ראה את הראיות האלו, ופסק את ההלכה כמו שצריך.